להיות סוכן ביטוח בתקופה שלנו זה להיות אונליין, מחובר כל הזמן ובכל מקום. זה לתת את השירות הטוב ביותר, לזהות ולנצל כל הזדמנות לשמירה על קשר, למחירה ולגיוס לקוחות חדשים. בדיוק בשביל זה יש מגדל מאחוריך, והפעם לראשונה גם באייפון. אפליקציה חדשה ובלעדית תאפשר לך להיות קרוב יותר, מחובר יותר ומקצועי יותר בשביל הלקוחות שלך. מה יכול להיות פשוט יותר מנגיעה קלה שתעזור לך לקבל את כל המידע שאתה צריך על הלקוחות שלך? טלפונים, כתובות, דוח מצב ביטוח ואפילו ימי הולדת. מזל טוב! האייפון שלנו דואג שתישאר מעודכן בכל רגע נתון. הוא ישלח לך הודעות כלליות מהמפקח או מהמרחב, וגם הודעות תפעוליות הקשורות לאישור הלוואות, להפקת פוליסה, להעברות כספים לקופת גמל, לביצוע פדיון ולתקשר עם הלקוחות שלך בקלות. מובן שגם הפכנו את האייפון לכלי מחירה יעיל וחדשני. מחשבונים, הטבות, דרישות חיתום ואפילו תשואות. מעולם לא היה קל וידידותי כל כך למכור את המוצרים שלנו ולהמחיש אותם. האפליקציה החדשה לאייפון מחברת אותך ללקוחות שלך. ככה זה כשיש מגדל מאחוריך.